קריית עקרון, קהל קדוש, ברשות מרנן ורבנן, כל אחד לפי מעלתו ודרגתו, ברשות המשפחה היקרה, משפחת עמר, השם ישמור אתכם וייתן לכם כוחות נפש עצומים, ברשות הקהל הקדוש שנמצא כאן. אני רוצה לגעת בכמה נקודות קטנות, יקרות, חשובות. אני אשתדל לעשות את זה באמת קצר וקולע, מפאת הזמן והמקום והתורך. אבל אני חייב לגעת בכמה נקודות שמאוד מאוד חשובות לי, שלמענם הגעתי לכאן היום. אני רוצה להודות לאבא שהזמין אותי לכאן, לאחים, למשפחה היקרה. ואני רוצה לגעת בנקודה שהתבקשתי לדבר, אבל היא תהיה קצרה, מובנת וברורה. הקודש קודשים, מקודשי הקודשים בעם ישראל, כותב אחתם סופר הקדוש, אומר כל החיים שלנו בתור יהודים רודפים אחרינו. בגלל היותנו יהודים רוצים להפיל אותנו ולרצוח אותנו. רבותינו הקדושים אומרים במדרש, מה הזכות שניתנה לאדם למות על היותו יהודי? שאין הרי זכות גדולה ממנה. לפני כמה שעות היה פיגוע בישראל באריאל. כשאתה שומע שיש פיגוע, אתה יודע שפיגוע זה גוי עושה ליהודי. כשאתה שומע במדינת ישראל שיש פיגוע, אתה יודע שזה לא הפוך. אין דבר כזה יהודי דורס ערבי, יהודי דורס נוצרי. היחידים בעולם שנרצחים ונהרגים בשל דתם, זה אנחנו עם היהודי. ואת זה כותבים רבותינו הקדושים. את זה מובא במדרש. מה הזכות של יהודי שנהרג בשל היותו יהודי? אומר המדרש שנחשב הוא מבניו של הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה פגעת לי בבן שלי. אתה נגעת לי בבן שלי. אתה יודע שזה הבן שלי. אתה פגעת בגלל שאתה יודע שהוא הבן שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, זה הבן שלי. בשפה הפשוטה, אנחנו נהרגים בגלל שאנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. ומפה אומר המדרש, זה זכות למות. בגלל שאתה יהודי. אם הרוקדים היו רוקדים ולא היו יהודים, אף אחד לא מפריע להם לרקוד. למה הפריעו להם לרקוד? באיזה עוד מדינה, אומה, באיזה מקום ראינו רצח כזה, טבח המוני? בשום מקום. רק כאן, למה? איפה שיש יהודים יש פיגועים. כי הם הבנים של אלוקים. וכולם לזה מקנים. ואומרים רבותינו הקדוש ברוך הוא יותר מקנה לזה. נגעת לי בבן שלי. כמה אנשים נהרגים כל יום, נרצחים כל יום, מתוך חס ושלום, כן, סתם נסע לאיזה מקום, עבר תאונת דרכים. הסתכסכו פשע, אחד רצח את השני. כמה אנחנו שומעים על כאלה אסונות שקורים וצרות בישראל. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא דומה. אתה נהרגת כי אתה הבן שלי, אומר השם. אתה הלכת מכאן כי קוראים לך יהודי. אתה רצחו אותך, שמו עליך סכין ורובה, כי אתה הבן שלי. ולזה אומר הקדוש ברוך הוא, יש זכות ענקית בשמיים. שתדעו לכם, אין זכות גדולה יותר מזה, מלמות בגלל שאתה יהודי. מרן השולחן ערוך, כותב, בספר מגיד ישרים כותב, שם הוא כותב, המגיד דיבר איתו ואמר לו, אמר לו, מה הזכות הכי גדולה של יהודי בעולם? מה הזכות? תגיד לי מה הזכות. המלאך אמר לו, הזכות הכי גדולה של יהודי בעולם זה למות ולהירצח, ושיפגעו בך בגלל שאתה יהודי. וככה כתב בהקדמה שלו, מי ייתן ויהיה מותי תחת הגוי. הלוואי שיום אחד אני אמות תחת הגוי, למה? אם גוי נגע בי בגלל שאני יהודי, אין זכות גדולה מזה למות ככה. זה ודאי לי שהמוות שלי הוא ללא יסורים, ללא גיהנום, ללא כלום. ככה אומר המרן הקדוש, מי שכתב את בית יוסף, מרן רבי יוסף קארו. קהל קדוש ויקר, זכות להיות יהודי, זכות למות יהודי, אבל כמה זכות זאת לחיות יהודי. שאלו בשואה שאלה אחת, איזה בחור אחד שהיה עשיר מאוד, אמרו לו, תראה, אתה רוצה לחיות? הוא אמר, ודאי, מי לא רוצה לחיות? חרטה בחיים. אמר לו, אם אתה רוצה לחיות, תשים עליך צלב, ומהיום תחיה כמו גוי. אמר, בחיים לא.
אמר, אם אתה לא מוכן לחיות עם צלב כמו גוי, אתה תקבל כדור בראש. וידוע כבר ששלושה דברים אנשים צריכים כן לעשות וללכת מכאן. וזה יכל להגיד, לא, אתה יודע מה, יעבוד עליו, אני אחיה כמו גוי, תן לי צלב ואני אחיה. אומרים רבותינו, אומר הרב הקדוש, הרב אלחנן וסרמן, השם ינקום דמו. הוא אומר, אני הייתי בסיטואציה הזו, ראיתי אדם עשיר, שחי איך שבא לו, עושה מה שבא לו, כמה שבא לו, מתי שבא לו. ואמר לו אותו קנצלר אסס גוי נאצי, חמאס ניקרור. אמר לו בשואה, אני מוכן למות רק יהודי, עם המגן דוד עד יומי האחרון. אומר, ובאותו רגע קיבל כדור בראש. אומר הרב אלחנן וסרמן, אני מכיר את היהודי הזה. הוא היה חי כמו גוי. גויות, הכל, מה שאתם רוצים עשה. כל עבירה שיש בתורה הוא קיים. אומר, והיה תמוע לי למה הוא לא הסכים לשים צלב עליו. הרי חיית כמו גוי. היית ממשיך לחיות כמו גוי, רק היית מחליף את התליון. אבל אומר הרב אלחנן וסרמן, אפילו היהודי הכי תמה, חס ושלום, והכי עבריין, חס ושלום, והכי עובר עבירות, חס ושלום, ביום שינסו להמיר את דתו, הוא מוכן למות על הדת שלו. ומפה אומר הרב אלחנן וסרמן, אומר, הלוואי והיינו מוכנים לחיות יהודים, ולא רק למות יהודים. כי למות יהודי פה, כל אחד מוכן למות יהודי. כל אחד מוכן למות למען היהדות שלו. אבל לחיות יהודי יש פה אלה קשה להם. אנחנו נשארנו כאן. מרצדס, אוריה, לבת שלי הקטנה קוראים אוריה. ואני רוצה להגיד לכם, היא כבר לא כאן. היא נרצחה על ידי אכזרים בשל היותה יהודייה. אבל אנחנו כאן, אחים שלי. ושאלנו את עצמנו פעם שאלה, למה אנחנו עדיין כאן? מה המטרה שלנו עדיין כאן? אני אגיד לכם מה המטרה שלנו. זה לאהוב אחד את השני, לכבד אחד את השני, לעשות כבוד אחד לשני, ולשרת את אלה שהלכו מכאן בשביל כולנו. אני רואה היום איך מתנהגים אחד לשני, אבא, תסלח לי. גועל נפש. גועל נפש איך מתנהגים אחד לשני. אין טיפת כבוד, מוסר ודרך ארץ. אני רואה חס ושלום איך ילדים מזלזלים בהורים שלהם. אין להם טיפת כיבוד הורים. אני אומר את זה פה כבל עם ועדה לכל החבר'ה שיושבים כאן. בין צעירים, בין טיפה יותר מבוגרים. תזכרו, אין תחליף לאבא ואמא בעולם. לא יהיה מחליפים להורים האלה בעולם. אולי אתם פה אחד ממיליון שיושבים כאן. שאולי אצלכם קצת המצב לא כזה שאבא ואמא מלאכים. אבל אתם אחד למיליון, כי ההורים זה הדבר הכי חשוב בחיים. אתם רואים פה את ההורים. כולם ימשיכו לחיות אחרי שהילד ילך. כולם ממשיכים לחייך אחרי שהילד הולך. יש שניים שהחיוך לא חוזר אליהם אף פעם. זה אבא ואמא. קח שותף שלך אחרי שאתה מת. הוא ימצא שותף חדש או שהוא ימשיך בלעדיך. קח את אח שלך. אני נמצא בסוכות אבלים של אחים קוברים אחים. תאמינו לי, הם אחרי השבעה כבר חוזרים לחיים. אחרי השלושים כבר נמצאים באירועים חוגגים ושמחים. אני נמצא גם לצערי במקומות של אלמנים, אלמנות. בסוף הם ממשיכים, ממשיכות. אבל יש זוג אחד שלא ממשיך אחריך, זה אבא ואמא שלך. אני רוצה שתזכרו את זה. יש זוג אחד שהחיים שלו אחריך הם לא חיים. זה ההורים שלנו. כולם ימשיכו. כולם יכולים לחייך אחריך. יש שניים שלו, זה אבא ואמא שלך. לצערי, אנשים מעריכים את הזוג הזה רק אחרי שהזוג הזה נעלם מכאן. לצערי, נזכרים בהם רק שהם כבר לא כאן. לצערי, רוצים בחזרה לחבק אותם שכבר אין את מי, רק חלקת אבן בבית העלמין. אני אומר את זה קבל עם ועדה פה, לכל אחד ואחד שיושב כאן. אני יושב עם נשים שעברו פגיעות בבית מהבעל. כמה מילים היו בהתחלה, אהבה, אוהב, I love you, I need you, I miss you, חרת. יש אחד ש-I need you, I miss you, I love you, עד 120. בחיים לא יפגע בילדים. זה רק אבא, זה אמא. זה אנשים שלא יודעים לבגוד בהם ולפגוע בהם. זה לא טובים מזונות ולא עושים שיימינג ולא לוקחים לך את הבית. הם ייתנו לך את הבית שלהם. יוציאו איבר לתת לך.
האנשים היחידים שמוכנים להתחלף בצער שלך, למות בשבילך, למות במקומך. זה אבא ואמא. סיפרתי את זה כבר כמה שיעורים האחרונים שלי, על בחור מבוגר בן 70 בירושלים. הוא סידר את כל הילדים שלו, אח שלי, תקשיב. קנה להם מכוניות, חיתן אותם, הביא להם כסף ללמוד. הכל, ברוך השם, כולם הצליחו. יום אחד ראה שכן את האבא הזה, שכל החיים עשה למען הילדים. אמר לו, אני חייב לשאול אותך שאלה. אני רואה אותך עד היום בן 70 פלוס עולה על אוטובוסים. בוקר, ערב, בוקר, ערב, עולה על אוטובוסים. איך זה יכול להיות? לבנים שלך יש רכב. אחד יש לו וולבו, אחד מרצדס, אחד BMW. כולם סודרים על רכבים, אחד עם נהג. איך אתה עדיין נוסע על אוטובוס? אמר לו, לילדים שלי יש אבא. לי אין אבא. הם יש להם אבא, לי אין. כשיש לך אבא, יש מי שידאג לך. כשיש לך אבא, יש מי שיעשה למענך. כשאין לך אבא, אין כבר מי שיחשוב עליך. אין מי שאוהב אותך באמת בלי אינטרסים. תאמינו לי. כמה צריך להעריך את ההורים האלה? תראו את ההורים פה. אני אמרתי את זה בשיעור הקודם שלי בחדרה. אין שיעור שאני לא נתקל. בעוד הורים קוברים ילדים, ועוד הורים קוברים ילדים. וזה נהיה שכיח, זה נהיה כמו טרנד שלא עוזב אותנו. כל יום אתה הולך לסוכת אבלים של עוד אבא קובר ילד, עוד אמא קוברת ילדה. קל קדוש, תאמינו לי, תקשיבו לי. אני מבקש מכם דבר אחד. תכבדו אחד את השני. לא שווה הכיפה והזקן שלך, הכובע והפאות והז'קט שלך. אם אתה לא עושה כבוד לזה שעומד מולך. לא שווה התפילין והתפילה שלך, השבת והשמירת תארה שלך, אם אתה מלכלך את העולם שעומד מולך. לא שווה שאתה צדיק, אבל אין לך טיפה מידות. תראו גרע קדוש, באבן שלמה מתחיל ככה. עיקר כל התורה זה המידות של הבן אדם. אם המידות שלך רעות, מה אתה שווה? אם המידות שלך מקולקלות, מה אתה שווה? אם לא עושים פה כבוד אחד לשני, מה שווה? אז אתה לא חושב כמוני, אז אני אסנה אותך. אז אתה לא בדעה שלי, אז אני ארביץ לך. תראו מה נהיה לנו. בתי משפט מלאים בתביעות של חבר תובע חבר, אח תובע אח, מלחמות על ירושות. אתה אומר, לאן הגענו? אחים שהיו מאוחדים, ישבו בשולחן אחד 40 איש, משפחות, ילדים, בשביל 300-400 אלף שקל. הולכים לבתי משפט מלכלכים, מביאים צילומים, הקלטות. איך יהיה פה טוב? אני צועק ואומר את זה, גם אצלנו, לקרובים שלי, לבחורים הקרובים שבאים. בחורבן בית שני, היה מלא תורה. למדו תורה, לא פסקו מללמוד תורה. היו תפילין מודרות והיה שבת, כהלכתה, הכניסו לפני, הוציאו רבנו תם, רבנו תם תם הוציאו. כולם קיימו את התורה. אבל דבר אחד לא קיימו. לא נהגו כבוד זה בזה. מה זה שווה? תראו כמה צרות יש פה בעם ישראל. ילדים קטנים יוצאים מהבית, לא יוצאים, לא חוזרים. אנשים הולכים לבלות, חוזרים בארונות. אנשים יוצאים שלמים, חוזרים מחוררים. תראו כמה צרות. זה בשבילנו ללמוד. ללמד אותנו שהעיקר זה לכבד אחד את השני. העיקר זה לשמח אחד את השני. העיקר זה לשמוע את הצרה של החבר שלי. הבת שלכם, מרצדס, אוריה, היא כבר לא כאן. אנחנו עדיין כאן. עכשיו כשאנחנו כאן, אנחנו צריכים לקדש אחד את השני, לשמח אחד את השני. זה מטרת היהודי בעולם. לעשות טוב אחד לשני, לזה שעומד מולך. לצערי היום לעשות רע אחד לשני זה נהיה טוב. ולעשות טוב אחד לשני נהיה קשה. אם נאבד את החסד והיהדות והטוב שבנו, איבדנו את עצמנו. איבדנו את המהות שלנו. אני מסתכל על הדור הזה. מסתכל על הדור הזה. יש בו דברים יפים, בן פורת יוסף. יש בו דברים מתוקים. אבל מסתכל על הדור הזה, אני אומר, תראה מה זה. כמה מוסר חסר להם. כמה מוסר. אומר שלמה המלך, כל היום אדם צריך לחתור תחת המוסר. פעם ראינו דור שילד מרביץ למבוגר? פעם ראינו דור כזה שילד מתחצף למבוגר?
וואלה, פחדנו לענות לאדם גדול מאיתנו בשנה. עשינו לו חשבון, עם העיניים הורדנו למטה, שתקנו. היום בחור בן 20 בצומת, עוצר את הרכב, מרביץ למבוגר, כי נכנס לפני הזמן לצומת. פעם, אנשים ראו מבוגרים, עזרו להם, הרימו להם סקיות, עשו איתם חסד. עזרו להם, קח כסף. היום לצערי, הצעירים מקים את המבוגרים כדי ללכת לקנות סמים. חכים להם בקספומטים ב-28. כמה מוסר צריך בדור הזה? כמה דרך ארץ צריך כאן? ברוך השם, יש פה הכל, יש רבנים טובים, יש דרשנים טובים, יש הרבה תורה, אבל איבדנו קצת מהדרך ארץ שלנו. קריית עקרון, משפחת עמר היקרה. אתם יודעים, בדרך לכאן, חשבתי על מה שאתם רוצים שאני אדבר. זה דרך מאוד ארוכה, אני בא מהצפון. וחשבתי כל הדרך על הנושא הזה של לדבר על מה זה למות יהודי על ידי גוי. ודיברתי על זה רבות. דיברתי על מה זה למות על קידוש השם, מה זה להיות הרוג מלכות. דיברנו על זה שיעורים רבים. אין ספק, ושלא יהיה לאף אחד ספק, לכל מי שלומד ולמדן ויודע, שלמות על ידי גוי בגלל שאתה יהודי, זה זכות גדולה. יש בזה זכות ענקית. יש בזה מעלה ענקית וגדולה מאוד. רוצחים אותך כי אתה הבן של מלך. רוצחים אותך כי אתה בעל ערך. אני אומר את זה, תמיד אמרתי את זה גם ביבנה. גנב לא נכנס לבית ריק. אם הבית ריק הוא לא נכנס אליו. הוא הולך רק לאיפה שיש מה לקחת ויש לו רווח. ככה זה יצר הרע. ככה זה השטן. הוא כמו גנב. הוא לוקח רק את מי שיש מה לקחת ממנו. ואם הוא לוקח פה מישהו, הוא יודע שיש לו ערך גדול, שיש לו הרבה מה לקחת. ילדה כזאת, שהולכת בכזה מקרה, בכזו אכזריות, זה כי יש הרבה מה לקחת. איך שיר השירים אומר, איך אומר מדרש שיר השירים? שהקדוש ברוך הוא לוקח את היפים, לוקח את הטובים. אבל אנחנו שעדיין כאן נמצאים, מה אנחנו למדים מזה? מה אנחנו לומדים מזה? אם לא נלמד מזה שצריך פה להתחיל לכבד אחד את השני, לרחם אחד על השני, למחול אחד לשני, לחפש שלום אחד עם השני, מה שווה כל התורה והיהדות שלנו? אמת ושלום אהבו. אני רוצה אתכם, גם אומרים את האמת אבל בשלום. דובר אמת בלבבו. אתה רוצה להגיד את האמת? לא כל אמת אומרים, יכול שזה יפגע במישהו. אנשים היום, רבנו, לא עושים חשבון. הם פוגעים באלן אלן. הם שופטים באלן אלן. הם רומסים באלן אלן. לא מעניין אותו מי עוד מת מולו. אין טיפה רחמים. אתה פוגש את זה ביום יום, שאנשים באים בוכים לך, מה הם עוברים? אתה אומר, איבדנו את הרחמים שלנו. איבדנו את החמלה אחד על השני. כל הזמן רואים לא טוב, לא טוב. רואים מה לא בסדר. תראה מה בסדר. תראה מה טוב. משפחה יקרה. אני רוצה דבר אחד לספר לכם, ובזה אני אסיים. אני רוצה דבר אחד להגיד לכם. אני רוצה את זה להקדיש להורים, למשפחה היקרה. הנועם אלימלך, רבי אלימלך מליזנסק, הנועם הקדוש, הוא אומר, אתה יודע מה זה חבלי משיח, אבאלה? חבלי משיח זה הדור שלנו. הוא אומר, איך אני יודע שזה חבלי משיח? אני לא בדור הזה, אני לא אהיה בדור הזה. הוא אומר, אבל יהיה דור שהדור הזה יקרה חבלי משיח. הוא אומר, איך אני יודע שזה הדור שחבלי משיח? הרי איך יכול להיות שבשתי מילים, אנחנו אומרים מילה ברבים, מילה ביחיד. חבלי זה רבים או יחיד? חבלי, חבלים, זה הרבה. משיח זה יחיד או רבים? יחיד. הוא אומר, איך יכול להיות שאני אומר, אבא הרבה. בקבוק מלא. בקבוק ברבים. בקבוקים אומרים. תגיד חבל משיח, או חבלי משיחים. אבל חבלי משיח, הוא אומר, יהיה דור, ככה אומר הנועם אלימלך. הוא אומר, יהיה דור שאנשים כל היום יגידו בפה, חבל, חבל.
חבל, חבל. ומרוב החבל, חבל ברבים, זה חבל, חבלה. שם יבוא משיח. כשאתה אומר חבל, אתה חסר אמונה. כשאתה אומר חבל, אין לך אמונה. ושאין לך אמונה, שם יבוא משיח. תראו אותנו היום, אנשים חסרי אמונה. נופלים באמונה. מישהו עשה לו משהו ישר, קבל באמונה. קבל הכל באמונה, הכל לטובה מאת השם יתברך. כמה צריך להתחזק בזה? אתה רואה היום בחורה שהולכת, לא יודע לאן הולכת, לא בצניעות. אל תקרא לה בשמות, אל תבזה אותה. תרחם עליה, תתפלל עליה. תאחל לה טוב, תאחל לה שהיא תראה כמוך את האור. אנשים שכחו מאיפה הם באו. חוזרים בתשובה יומיים, שופטים את כל העולם. חוזרים בתשובה 5 ימים, אבא שלהם נהיה גוי, האוכל של אמא שלו נהיה תמה. מי אתה בכלל? מי אתה? צוציק שאתמול חזרת בתשובה. חושב שהוא כבר יודע, יכול לתקן את כל העולם. מרגיש שאברהם אבינו הוא קטן לידו. מרגיש שמשה רבנו הוא כלום לידו. אתה רואה בן אדם בשפל, תרחם עליו. אתה רואה בן אדם טועה, תתפלל עליו. בן אדם, לפני כמה ימים הודיע שהוא מתגרש. הוא ואשתו מתגרשים. במקום לרחם עליו, במקום לחוס עליו, להתפלל עליו, להתפלל על הילדים שלו, כולם רומסים אותו, שופטים אותו, מקללים אותו, כבר יודעים למה הוא מתגרש, יודעים מה הוא מתכנן, למה הוא עשה. מי אתה? איפה הרחמים? אנשים נרצחו, ילדים נרצחו ברעים, בנובה הזה. במקום לפקוט על הילדים האלה, במקום לרחם על ההורים האלה, אנשים פה שפטו אחד את השני. אנשים פה גילו את אמריקה, למה זה קרה? כל אחד נהיה הרואה חשבון ועורך דין של השם. אתה יודע חשבונות שמיים? מי אתה? מי אתה שתשפוט מישהו? מי שם אותך לשפוט מישהו? לא הבנתי. במירון מי זה היה? זה היה מה זה? נובה היה במירון, במירון היה הילולה של רשב"י. 40 וילדים נמחצו למוות. אני שומע היום, כל היום אנשים שופטים אחד את השני, דנים אחד את השני, חורצים גורלות אחד של השני. מי אתה בכלל? תרחמו אחד על השני. קריית עקרון, תרחמו אחד על השני. תעזרו אחד לשני. יהדות זה אם מישהו למטה, אתה מרים אותו. אם מישהו חסר, אתה משלים לו. אם מישהו פצוע, אתה מרפא אותו. זו יהדות. לא לנצל את החלש. לא לשפוט את הנופל. לא לשמוח שמישהו מעד. זה מה שהיום קורה לנו לצערי. תרחמו אחד על השני. זה דור שחייב להגביר את מידת הרחמים. זה דור שחייב להגביר את כף זכות על אנשים. זה דור שחייב להבין פה אחד את השני. זה דור שאתה צריך להיות יותר חמים ונעים. אם לא נהיה כאלה, אנחנו לא נהיה כאן. אנחנו כאן בשביל לשנות לטובה. אנחנו כאן בשביל לעזור אחד לשני. והלוואי שנצליח. הלוואי שנצליח להביא את אהבת חינם הזו אלינו. הלוואי שניקח את התמונה הזו, את המקרה הזה, ונתפלל שזה לא יקרה יותר. שנהיה טובים יותר. שנעשה למען הנשמה שלה. מי שפה יכול מאנשים, אני מבקש מכל אחת ואחת ממכן. מי שיכולה ממכם, בבקשה, בבקשה, בבקשה ממכם. מי שיכולה לקבל על עצמה, כל קבלה למען הנשמה היקרה של הילדה הזו, שהיום זה ה-11 חודש. מי שיכולה לקבל על עצמה כל מצווה, אתם יודעים איזה מצווה אני רוצה שקבלו על עצמכם, אני אפתיע אתכם. אבל אני מבקש ממכם. אני רואה פה, אני בלי משקפיים, אני בקושי רואה, אבל אני רואה פה אנשים עם כיסויי ראש, אני בטוח שיש פה אנשים עם חצאיות ועם שאלים אולי, ואני בטוח שרובכן פה שומרים שבת מאנשים, שומרות שבת. אתם יודעים מה אני מבקש מכם שתקבלו למען הנשמה הזו? לא את הכיסוי ולא את השבת ולא את השאל ולא את החצאית. אני מבקש שתקחו על עצמכם דבר אחד, לא לדבר לשון הרע על אף אחת. שאם מדברים על מישהי, אל תוסיפי, אל תעשי רע יותר.
תשתיקי את זאת שמדברת רע. תגני על זאת שדיברו עליה רע. תנקי את השם שלה. שהקדוש ברוך הוא ינקה גם אותך. תגרמי לאנשים לאהוב את זאת שעכשיו מלכלכים אותה. כדי שהקדוש ברוך הוא יאהב גם אותך. התקשר אליה הבת שלו בבת 9, מצב אנוש. הרופאים נתנו כמה שעות בודדות. רבנו מה לקבל אמר לי? תפילין? ציצית? מה? אני אקבל אמר לי, רק תגיד לי ממש, אתה אומר קדוש. אמרתי לו, כפרה עליך בן אדם לחברו. אם יש מי שלקחת ממנו משהו ולא החזרת, תחזיר לו. אם יש מי שפגעת בו, כאשר תגיד לו שאתה מבקש מחילה, שאתה חוזר בך. אם יש מי שדרכת עליו מתישהו, לך תרים אותו. אם יש מישהו שלקחת ממנו, תחזיר לו. אם יש מישהו שעשה לך טוב והחזרת לו רע או שלא אמרת לו תודה, גם אם עברו 20 שנה, תיזכר בו, שלח לו הודעה. אח שלי, לפני 20 שנה התאהבת איתי ואני שכחתי לך, או אפילו פגעתי בך, סליחה. אומר הרב אלחנן וסרמן, בשביל לעשות טוב פה למטה ולקבל טוב מלמעלה, צריך לנהוג בכבוד אחד לשני פה למטה. כל מה שתקבלו על עצמכם זה יפה. גם לגברים אני אומר פה. אתה רוצה לקבל עצמך קבלה למען הנשמה שלה? למען עצמך? למען העתיד שלך? למען שהקדוש ברוך הוא יחוס עליך? קבל עצמך לרחם יותר על בני אדם. קבל עצמך לוותר יותר. לדון לכף זכות יותר. ללכת לחלשים להרים אותם. ללכת לאלה שמלכלכים אותם, לנקות אותם. ללכת לעזור פה אחד לשני. לעשות יותר חסד. הקדוש ברוך הוא מחכה לזה. בקוצר רוח. הקדוש ברוך הוא מייחל לזה. הוא צועק לנו, בניי, תתעוררו, תתחילו לאהוב אחד את השני. אתם הילדים שלי. בחורבן הבית היה הכל, רבנו. הכל מהכל. קיימו הכל. דבר אחד לא קיימו. לא נהגו באהבה אחד כלפי השני. הקדוש ברוך הוא אמר, אם הילדים שלי מתנהגים ככה, מה אני צריך בית? החריב את הבית. מה לקבל? דבר אחד קבל. תעזור למי שיעזור לו. תוותר למי שחייב לך. אל תיגע בשום חס ושלום שקל של ריבית. אל תמכור לאף ילד סמים. אל תיקח אף אחד להימורים. אנשים פה יכולים להקשיב לזה ולהבין את זה ולצחוק על זה. אבל שתדעו לכם, מי שגורר חבר לשמד הזה של סמים, הימורים וריביות, הקדוש ברוך הוא ישמיד אותו ואת הילדים שלו. כי אם בני אדם פה, הגברים, לא נשארים חייבים, גם הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. הקדוש ברוך הוא לא פרייר של אף אחד ולא נשאר חייב לאף אחד. משלם לכולם, אחד על אחד. לכן אם חס ושלום, פגעת פעם במישהו, אפילו עברו 20 שנה, תקשר, תגיד לו, אחי, עברו 20 שנה, אני מבקש מחילה, אני מבקש סליחה. פעם הייתי טיפש, הייתי מוסת, הייתי מפגר, פגעתי בך. זה לא ראוי לי, לא ככה חונכתי, לא ככה תורה חינכה אותי, אני מבקש מחילה ממך. אומר הקדוש ברוך הוא שאני אראה אתכם מרצים אחד את השני. מרקחים את הלב אחד של השני. גם אני אתרקח עליכם. גם אני אהיה טוב אליכם. חס ושלום לקחת פעם ממישהו, גזלת ממנו. אתה מתבייש להגיד לו שגזלת? לך שים לו לדלת, תחזיר לו. תהיה נקי. ואם הוא יודע שגזלת ממנו, לך תחזיר לו ותגיד לו, אני מחזיר לך, כי אני התקרבתי להשם. ואני רוצה לקדש שם שמיים. אני רוצה להראות שהתורה מלמד אותנו להיות ישרים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני גאה בך. היה לי שווה את כל הסיבוב שעשית כדי שהגעת ליום הזה. אני שם את הידיים שלי עליך. יברכך, אני מברך אותך ואני אשמור עליך. אני יאיר את הפנים שלי אליך. אני אשים לך שלום. אנשים הולכים לרבנים, סליחה שאני אומר את זה, סליחה מכבוד הרב, כן? סליחה מהרב. אנשים הולכים לרבנים. הרב סגור לי, הרב לא הולך לי, הבן שלי ככה, הבת שלי ככה, הרב יפתח לי, יפתח לך את המוח אולי. לא, הרב יראה, הוא יראה, הוא יראה. הוא רואה הרבה דברים בחושך. לא, אולי הרב יודע, כן, הוא יודע איך להוציא ממך ולשוק. דעת למה סגור לך?
יודעת למה לא הולך לך? כי את גרמת למישהי לא ללכת וסגרת לה. כי את פגעת פה במישהי שעשית לה דמעות והיא לא מפסיקה לבכות ממך. ואת חושבת שאיזה רב יעזור לך? אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני לא יעזור לך. אני, הקדוש ברוך הוא, מלך רחום וחנון. אל מלך יושב. אני, הקודש קודשים אני. קדוש ברוך הוא לא יעזור לך. רמב"ם מפורש, מרן בית יוסף. יום הכיפורים, מחפר על כל העבירות שבינך לבין השם. בינך לבין החבר שלך לא מחפר. אתה רוצה את הברכה שלי? לך בקש סליחה מחבר שלך. לך תרצה אותו. לך תחזיר לו את הגזל. לך תהיה ישר איתו. לא צריך את הכיפה שלך והזקן שלך. לא צריך את כל המטאפורה שלך. אל צריך... משחקים לא עליי. אתה רוצה להיות צדיק? תהיה ישר והגון. תהיה בעל ענווה. תהיה בעל שלום. זה השם רוצה מאיתנו. שנפסיק לדבר איכס אחד לשני. שנפסיק לראות בעין לא טובה אחד את השני. שנפסיק כל דבר להתלונן ולקנטר ולהרוס. שנתחיל לבנות. בגלל זה יום הכיפורים מתקיים בשבת. אבל תשעה באב נדחה בשבת. אתם יודעים למה? כי יום הכיפורים זה מתנה. זה יום שמח. ביום הזה יכפר לנו הקדוש בכל כל העוונות שלנו. מכל חטאתכם תתארו. איזה כיף זה. אבל ביום תשעה באב אי אפשר להיות בשבת. כי בשבת אתה בוכה, אי אפשר להיות עצוב. אז השם דוחה את זה. ושנית, אומרים רבותינו, הרב מקלויזנבורג כותב, אומר הרי כתוב, מי שבוכה על חורבנה, רואה בבניינה, בשמחתה. הוא אומר, ומה, מותר לבנות בשבת? והבכי שתבכה בשבת, זה מלאכת בונה. לכן אני דוחה לך את התשעה באב בשבת, אני דוחה לך. אז אתם מבינים מה בונה? שנבכה אחד על השני. שנבכה על הגלות שאנחנו נמצאים בה. על המרחק מהשם שנמצאים. על זה שנהיינו שונאים במקום אוהבים. אכזרים במקום רחמנים. דנים לקו חובה במקום קו זכות. לוקחים במקום נותנים. הפכנו את הורינו. הפכנו את כל לעיקר. הפנימיות זה העיקר. להיות בן אדם לפני הכל. לפני כיפה וזקן. קריאת עקרון. אמרתי שזה קצר וקצת הערכתי, אני מכילה ממכם. היה לי חשוב להעביר את הנקודה שאותה הכנתי. והנקודה היא אחת. יש זכות למות יהודי. במיוחד שנרצחים על ידי גוי. אבל יש זכות לחיות יהודי. ושאת הזכות הזו נשמור אותה כל דרך מחיים. לחיות יהודים. ולחיות יהודי זה לחיות בן אדם טוב לפני הכל. לפני כיפה זקן. להיות בן אדם. לכבד אחד את השני. לראות את אבא נשק לו את הידיים ואת הראש ואת הרגליים. לראות את ההורים שלנו כשווים אלוקים. אני מודה לכם שהקשבתם לי. אני רוצה רק נקודה אחת, דקה אחת לפני שאני רוצה לחזק. שאל אותי בבית כנסת בשבת מישהו, מה הראיה שכיבוד הורים מאריך ימים? אז אמרתי לו, כתוב בתהילים ימי שנותינו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה. מי נתן לנו את הגוף? אבא ואמא. זה הכל דם, בשר ודם. אז תראו, גימטריה אב זה 3. גימטריה אם 41. ביחד זה 44 כמניין דם. אבא ואמא נתנו לך את הגוף שלך, אותך דם. תוסיף לזה את היוד קי וו קי 26. ועוד 44 זה 70. אומר הקדוש ברוך הוא, אם תכבדו את הזוג הזה, כאילו חיבדוני, חיבדתם אותי. ואם תכבדו אותם, אני אתן לכם 70 שנה. כי אני והם שותפים, ושלושתנו, אב, אם והשם, זה 70 שנה. תעשו כבוד לזוג הזה. תעשו להם כבוד. אל תצערו אותם. וכל הזדמנות לשמח אותם, תשמחו אותם. תסתכלו על האבא והאימא, שאיבדו ילד. ותסיקו מסקנה אחת. אף אחד לא יהיה שבור אחריי. רק אבא ואמא שלי. אז אם הם השבורים היחידים לנצח, שלא נשבור אותם אנחנו, אלא נשמח אותם כל עוד אנחנו והם חיים. אני מודה לכם שהזמנתם אותי. אני מקווה שהנושא שכן בחרתי בסוף היה נכון. אני מקווה ששמחתם בבואי. אני רוצה לאחל לך
לכם, למשפחה, שתדעו רק בשורות טובות, ישועות ונחמות, שהעיניים שלך, של אשתך, של האמא, של האחים, החיות, של האוהבים והאוהבות, שתמיד תהיו עם עיניים דומות משמחה, יודעים רק כושר, שם ייתן לכם תעצומות נפש ואמונה, שתדעו שהכל גם אם לא טוב לטובה. ואני רוצה לבקש ממכם, בשמי, בשם הצוות שהגיע איתי, מחילה, שנכנסנו מאוחר, היינו פה לפני, אבל כל העקבה לטובה. אני מאחל לכם שנדע בשורות טובות, ניפגש רק בשמחות. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, קריית עקרון אהובים, משפחת עמר היקרה, שתמיד תדעו, סוב השמחות, והשם יבשר אתכם ישועות ונחמות, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.